כמו כל שווה, מה התנאים שהיא צריכה בשביל שתוכל להגיע לתיקון שלה ולשלמות שלמה ולייעוד שלה, למלא את השליחות שלה. כל הזמן שאדם הוא לא מגיע לאמונה הזאת, ויש לו כל אחד לפי מה שיש לו, איזה הגבלה, איזה חסרון, איזה בלבול, איזה עניין, איזה קושי, לא מתחזק באמונה להאמין, זה הטוב יותר שלי, ולא יכול להיות בשמחה. כל הזמן אדם שמרגיש הרגשה של החסרון זה כפירה. מה האמונה אומרת? שהשם משגיע על כל בריאה, בריאה כזו, השגעה פרטית מדויקת. הוא רואה כל נשמה ונשמה, מה היא צריכה, איזה תנאים, להגיע לתיקון שלה. רק אם החסרון הזה אתה יכול להגיע לתיקון שלה. אין פה טעות. יש פה השגעה, וזה העבודה שלך. ועם זה אתה צריך להבין, ללכת לעשות העבודה שלך, הפרס, מה שרוצה ממך, מה אתה צריך לבלל, מה אתה צריך לבלל, להרגיש שאתה שלם. הכל מצוין, הכל טוב, אין רע בעולם. אשר ישלטו היהודים המה בשונאיהם, אשר ישלטו היהודים מה בשונאיהם. זה טוב, אה? כמו של עולם, קשה את עצמי לשמות שלכם. כל הצדיקים המתים, הרבן נחמן פרק ברסלב, קשה את עצמי, תענה לפני בור העולם, שירחם עלינו, תן לנו את הדיבורים, שכל אחד ישמע מה שהוא צריך לשמוע, שכולם יתעוררו, יתחזקו, יתקרבו, לשם דבר, תוך שמחה ואמונה, ואושר ואושר, אמן. טוב, דיברנו עכשיו מי שנכנס אדר, מרבים בשמחה. אז אנחנו מדי רוצים לזכות לשמחה. כל אחד צריך לדעת היטב היטב, ששמחה, שהיא תהיה שמחה פנימית ועמוקה, ושמחה בלי הפסקה, שתמיד יהיה בשמחה, זה דבר שהוא תוצאה של אמונה. כשאדם זוכה שיש לו אמונה, אמונה שלמה בשם, אז הוא זוכה לשמחה תמיד. איזה אמונה? צריך להאמין שכל החסרונות שיש לו, כל אחד לפי הסוג החסרונות שיש לו, שזה לא חסרונות, שזה הכי טוב בשבילו. אם הוא לא מצליח להגיע לאמונה הזאת, הוא לא יכול להיות בשמחה. כי כל אחד יש לו איזה מועקה בלב, יש לו איזה צער בלב, יש לו איזה הרגשה של אי צדק. זה ידוע שרבנו דיבר על זה, שהעניין הזה של תיקון המשפט, שלמעשה זה המלחמה של כל בן אדם, כל יום, לפעמים כל היום, שהמלחמה, שאדם יש לו יערה בהתגברות, ליפול לקלקול המשפט, הוא צריך להיות גיבור וחזק, לזכות לתיקון המשפט. מה זה פירושו קלקול המשפט, תיקון המשפט? מה פירושו? קלקול המשפט, כשאדם הוא בעצבות, זה נקרא קלקול המשפט. שלפי דעתו, בורא העולם, הוא לא שופט אותו בצדק. השם ברוך לא שופט אותו בצדק. כי לפי דעתו, לפי הרגשה שלו,
זה לא צודק מה שהשם עושה איתו. לא צודק. כי רבנו כותב שעצבות זה פירושו של אדם כועס על הקדוש ברוך הוא. למה אתה לא עושה רצוני? אז מה שנקרא עצבות, דיכאון, ייאוש, אי שביעות רצון, זה כל זה נקרא קלקול המשפט. שאדם נופל, הוא חושב שהשם ברוך לא שופט בצדק. השם ברוך לא מתנהג איתו בצדק. לא בצדק. זה הרגשה שלו. שהשם ברוך הוא לא בצדק מתנהג איתו. לכן יש לו את התגובה הזאת, יש לה עצבות, ייאוש, בלבול. כאילו לא בסדר מה שהולך איתו. תיקון המשפט, שאדם זוכה להתגבר באמונה שלמה, להאמין, אין, מה שהשם עושה איתי זה הטוב ביותר. היו צדיקים, צדיקים גדולים ונוראים מאוד, שמתו בלי ילדים. בכל ימי חייהם היו בשמחה כזאת, כזה שמחה, שמחה אמיתית, כל המה. הם בעצמם פקדו הרבה עקרות. אבל להם, לא היה ילדים, מה צופה מהם? אז איך הם היו בשמחה? כי אותם צדיקים האמינו באמונה שלמה, שזה מה שהשם רוצה, זה הכי טוב שלהם. האמינו באמונה שלמה, שאם יהיה להם ילדים, זה לא טוב. זה לא יהיה טוב. הגמרא מספרת על רבי עקיבא. שאחרי החתונה הוא היה עם אשתו, רחל, ולא היה להם רק קש, זה מה שהיה להם. הקש זה היה המיטות שלהם, הסמיכות שלהם, השולחן שלהם, הכיסאות שלהם, זה הסוד שלהם, שקש, שקש, זה מה שהיה להם. עניות נוראה, זה הכל זה, מה יש להם? קש וזו. בשמיים רצו לחזק אותם, אז שלחו להם את אליהו הנביא בדמות בן אדם, דפק אמר להם, עכשיו אשתו ילדה, ואלה, אם יש להם איזה קצת קש לתת להם, לשים את התינוק, אין להם במלחסות אותו, אין להם אפילו קש אליהם. ואז רבי עקיבא אמר לאשתו, תראי, לנו פחות יש קש. ככה חיזק אותם השם ברוך. שלח אליהו הנביא, חזק אותם. לכאורה, למה לא שלח את אליהו הנביא עם איזה צ'ק של 100,000 דולר? של לחזק אותו. אין לו כבר גילוי אליהו. אין לו גילוי אליהו. שייתן לו את זה. יעלום. טוב, לא שווה הרבה מיליון דולר. יאללה, בסדר. למה לא? שיתנו לו. בשביל מה? שמעתי מפרשים ששם דבר ידע. שאם רבי עקיבא יהיה לו כסף, הוא לא יהיה רבי עקיבא. כשהוא יהיה רבי עקיבא, הוא צריך את העניות הזאת. אמנם בסוף, הוא היה עשיר גדול, מולטי מיליונר בסוף. אבל עד זמן מסוים הוא היה צריך להיות עני. ואם לא היה, אם היה לו, לא רק שהיה עשיר, אם היה לו קצת יותר כסף, שקל נוסף, עוד שקל היה לו, הוא לא היה רבי עקיבא. רק שקל נוסף. כל שקל היה לו העושר. כל שמה, מה התנאים שהיא צריכה, בשביל שתוכל להגיע לתיקון שלה ולשלמות שלמה, ולייעוד שלה, למעלה את השליחות שלה. קראתי צדיק נורא והיום, שהוא נפטר הרווק, אחד מלווה מהצדיקים, קודש קודשים, איזה שמחה, איזה אמונה, אז איך הוא היה בשמחה תמיד? כי הוא ימין באמונה שלמה, שאין פה טעות בהשגחה. ככה השם עושה. צדיקים שהיו עניים, כל העולם יזום זכות חנינה בני, חנינה בני, אין לו אפילו לחם. לחם, לא מדברים עכשיו שיהיה לו כבר גבינה, לא מדבר על איזה ביצה, חתיכת בשר, רק לחם לא היה לו. רק חרובים אכל. וכל העולם יזום זכותו. איך זה דבר כזה? תהיו בטוחים שחנינה, רבי חנינה מנדוסה, היה שמח, כי היה בעל אמונה בשלמות. שככה שם עושה. שם עושה, זהו, זה... זה ככה שהם רוצה שאני אעבוד אותו. ככה. בתנאים האלה. הבחייה הגמרא מספרת, הייתה לו אישה רעה. אפשר לספר על כל מיני סוגי צדיקים שיש, בכל מיני אופנים. ילדים, ככה. רק נותנים דוגמאות, וכל אחד יוסיף מדעתו. והצדיקים האלה היו בשמחה נוראה תמיד, כל ימי חיים. רעה גדולה מאוד. למה? כי היה להם אמונה שלמה.
שאין טעות פה בהשגחה, שזה הכי טוב בשבילם. לא התבלבלו, לא נפלו בירוחם, נפלו בדעתם, שמחים, ככה השם רוצה שנעבוד אותו, זה הכי טוב. זה מה שהשם עושה, זה הטוב ביותר. כל זמן שאדם הוא לא מגיע לאמונה הזאת, ויש לו, כל אחד לפי מה שיש לו, איזה הגבלה, איזה היסרון, איזה בלבול, איזה עניין, איזה קושי, הוא לא מתחזק באמונה להאמין, זה הטוב ביותר שלי, הוא לא יכול להיות בשמחה. כל אדם שמרגיש, הרגשה של החיסרון זה כפירה. הרגשה של החיסרון זה כפירה. למה? אתה, מה האמונה אומרת? שהשם משגיע על כל בריאה, בריאה כזו, השגחה פרטית מדויקת. הוא רואה כל נשמה, נשמה, מה היא צריכה, איזה תנאים, להגיע לתיקון שלה בשלמות. בסוף אתה, את החיסרון, שזה השלמות שלך, אתה אומר שזה החיסרון, זה כפירה. כי על פי האמונה, החיסרון זה השלמות שלך. רק עם החיסרון הזה אתה יכול להגיע לתיקון שלך. רק עם החיסרון הזה. רק עם האישה הזאת, רק עם הבעל הזה, רק עם הילד הזה, רק עם... כל אחד, אין פה טעות. יש פה השגחה, וזה העבודה שלך שצריך לעבוד. עם התנאים האלה, עם זה אתה צריך לעבוד את השם, ועם זה אתה צריך להבין, ללכת לעשות העבודה שלך, הפס, מה שהם רוצים ממך, מה אתה צריך לפלל, מה אתה צריך לתקן, ולהרגיש שאתה שלם. כל מצוין, כל טוב, אין רע בעולם. רע זה כפירה. הרגשה של רע זה כפירה. של להיות בשמחת תמיד צריך אמונה שלמה. אמונה, צריך אמונה שלמה בבורא העולם. ופה עבודה של האמונה, שאדם יעבוד על זה שישב עם עצמו ויחשוב מה החיסרון שיש לו ולמה הוא נכנס מדי פעם לעצמות או דיכאון או בלבול, והוא יעבוד עם עצמו שאין, שמהיום הוא מאמין בשם שזה הכי טוב שלו. אין טעות פה, זה הכי טוב שלו. הבן מספר במעשיות על התם. התם שהוא, כשהיה גומר את המנעל, במנעל היה עם שלוש קצוות. הוא לא השלה את עצמו. הוא לא לימד את עצמו שזה מנעל הכי יפה בעולם. הוא לא השלה את עצמו, הוא לא לימד את עצמו. הוא ידע שכולם עושים יותר טוב ממנו. הוא ידע את זה. ידע יתב יתב. שכולם עושים יותר טוב ממנו. אבל הוא, היה לו אמונה שלמה. אמונה שלמה. מה היה החיסרון של התם? החיסרון של התם זה החיסרון הכי קשה שיש בעולם. שהיה לו שכל נמוך ופשוט. עד שהוא מבין דבר, כמה צריכים להסביר לו. כמה פעמים צריך להסביר לו. ואחרי שכבר יבין, נו, לפחות שיבין, גם בקושי מבין. זאת אומרת, לוקח הזמן עד שהוא מבין, וגם כשהוא מבין, ההבנה שלו היא לא שלמה. זה חיסרון קשה מאוד, נכון? היה לו אמונה שלמה. שהשם ברא אותו עם כזה שכל למוך ופשוט, זה השלמות שלו. לכן הוא היה שמח תמיד. הוא ידע שכולם יש להם שכל יותר חריף ממנו, הוא ידע שכולם עושים יותר טוב ממנו, הוא שמח, הוא ידע. איך הוא שאל, איך הוא אמר, איך הוא שאל? זה מעשה שלו, וזה מעשה שלי, עוד למה לנו לדבר מהאחרים, זה מעשה שלו, וזה מעשה שלי. עוד למה לנו לדבר מהאחרים. ומן הגו היה שהיה תמיד בשמחה. מן הגו היה שהיה תמיד בשמחה. בשמחה גדולה מאוד היה רק מלא שמחה תמיד. שמחה גדולה מאוד היה רק מלא שמחה תמיד. אז תראו, למשל, המגיד מרז'יץ' היה נכה בשתי רגליים. אם לא היה לו אמונה שלמה, הוא לא היה נהיה גדול הדור, הוא היה גדול הדור. אם לא היה לו אמונה שלמה, הוא לא היה גדול הדור, הוא היה נהיה כן גדול הדור, במה? בדיכאון. כי היה הולך עם דיכאון, למה שברא אותי ככה? למה אני יותר גרוע מכולם? גם כולם יכולים לרוץ ברגליים, אני ילד קטן, כולם משחקים, כולם רוצים אופניים, כאן אני... למה דיכאון בסוף? זכה שהוא גדל אצל צדיקים, ולימדו איתו אותו אמונה, והוא בעצמו עבד על אמונה. והוא אמין שזה השלמות שלו. לקח את עצמו ללמוד התורה, מי קטנו אותו, כי הוא לא שיחק לא באופניים, ולא בגלל,
לא כדור, לא כלום, לא בית שגולות. רק ישר למד תורה, הבין. והוא נהיה גדול הדור. אז מה אם הוא ילך אליו ברגליו? אז מה? הוא היה גדול הדור. היה גדול הדור. מה היה צדיק הכי גדול בדור? כל תורת הבא שם תבוא על דרכו. מה? רק בגלל שהוא ימין באמונה שלמה, שזה השלמות שלו. כל אחד החיסרון שלו, הנכות שלו, הפגם שלו, זה רגיש לקור מאוד, זה רגיש לחום, זה רגיש... כל אחד עושים לדעתו. זה יש לו... אפילו דבר שחשוב מספרים על דבר, לא נכי. שאדם יש לו שכן נמוך פשוט, כולם לומדים, קולטים את הכל, והוא לא מבין מה שדיברו בכלל. ועכשיו צריכים להסביר לו עוד 20-30 פעם, וגם אחר כך מבין בקושי, לא בגיל שלם. נו, זה חיסרון גדול. זה חיסרון גדול מאוד. זה לא משנה. השם ברא אותך עם החיסרון הזה, זה השלמות שלך. אתה תעבוד את השם עם מה שיש לך, עם הכלים שנתנו לך. אחד נתנו לו טרקטור, או צריך לעבוד את החשבור עם טרקטור. אחד נתנו לו אופניים עם אופניים, אחד נתנו לו מרצדס עם מרצדס. ויכול להיות אחד שעובד עם אופניים, זה כמו שאל. אבל הוא עושה את העבודה שלו נאמנה, בשמחה, באמונה, והוא שמח. שזה רצון השם שאני עבוד אותו עם האופניים שלי. כל שזז ככה לאט לאט. לא אופניים, לא הספורט, אופניים הכבדות האלה. לא הספורט. אופניים, עד ש10 פדלים של הזוז במטר אחד. והשני נתנו לו מרצדס, הוא לא עושה את התפקיד שלו. ירו לו בשמיים, אתה הלכת עם המסדס, שאתה, שאתה בראת את המסדס, ואתה הלכת כולך גאבה, בכלל אתה היית בדרך בכלל, וגם לא עשית מה שצריך לעשות, לא כמו שצריך לעשות, והוא עם אופניים, אבל עשה מה שצריך לעשות. הוא ימין באמונה שלמה, שזה רצון השם, וזהו. ועשה את העבודה שלו, וזהו. אז לכן אתה, היה לו אמונה שלמה, שזה היה תמיד בשמחה. הוא היה רק מלא שמחה. מה זה מלא? אין מקום שתתפוס שאין לו שם שמחה. הכל מלא שמחה. אין. מכף רגל ועד ראש, כולו מלא שמחה. אין מקום שתמצא, מקום שיכנס בו עצבות. כדי פעמים נכנס לו עצבות ביד, למה היד שלי ככה? יש לו עצבות באוזן, למה האוזן שלי ככה? נכנס לו עצבות בלב. הוא כולו שמחה, מלא שמחה. אין בו מקום של עצבות. כולו שמחה. מלא. מלא שמחה זה פשוט מלא אמונה. שהכל מדויק, הכל מצוין, הכל מושגח מהקדוש ברוך הוא, שזה הכי טוב. לכן היה מלא שמחה. לא היה מקום של העצבות של דיכאון של כפירה, כי העצבות זה כפירה. לא היה מקום של כפירה, כולו אמונה. הכל מדויק, בדיוק, איך? הכל מדויק, שזה הכי טוב שלו. רק מלא שמחה, מלא אמונה. עכשיו, זה שהוא היה לו שכל נמוך פשוט, זה גרר הרבה קשיים בחיים. איזה קשיים למשל? למד להיות סנדלר, לעשות מנהלים, למד הרבה עד שקיבל, יאללה, טוב. טוב, עכשיו כבר הוא כבר בעל מקצוע, יאללה, טוב. בגלל שהיה איטי מאוד, אז תפיסה שלו, היה עובד כל היום, לא היה לו זמן לאכול לשתות. וכשהיה כבר עושה נעל, יוצאת בשולשת, יעני מדרובה. משולשת, מה עשית כבר נעל, יאללה. עשית כבר, מי קנה אותה? רק מי שמסכן אלו, אין לו ברירה, מה יכול לעשות? איזה עני מרות, וכמה גרושים. אז הפרסה שלו הייתה בדוחה גדול מאוד. היה לו רק לחם מים, לא היה לו כלום חוץ מלחם מים. יכולה מה, דמי גיד טוב. טוב, לא מספיק שיש לי כזה מגבלה, תראה לי מה זה מביא אותי. פרסה בדוחה. תראה מה זה מביא אותי. תראה איזה צהל מביא אותי. לא משנה. הוא קיבל באמונה שזה הכי טוב, אז זה הכי טוב מאלף עטף. עם כל התוצאות שזה מביא. עם כל התוצאות שזה מביא, זה הוא קיבל את זה, זה הכי טוב. זה הכי טוב. אתה אומר לי, אתה יודע מה? התוצאה הזאת, או תגיד יאללה, חצי נחמה יאללה. אבל זה הביא אותו לעוד דברים יותר קשים. מה? קשים מאוד. שכולם צחקו ממנו. כולם להגו לה, עומדים מורים בפנים, צוחקים לו בפנים. צוחקים לו, בזים אותו. אז אולי מפה הוא יפול ביוש. ואף אחד לא עודד אותו, אף אחד לא תחפה לו על כתב, אף אחד לא אמר לו מילה טובה, אפילו אשתו שאלה עליו שאלות, לא הבינה אותו, מה אתה צוחק, מה אתה שמח? מה אתה שמח עם הנעל הזאת? מה אתה רוקד עם הנעל הזאת? כולם מוכרים נעל בשלושה זהובים, ואתה, מה אתה מוכר? מה אתה... אף אחד לא הבין אותו, אף אחד לא חיבד אותו. זה כבר תוצאה קשה, נכון? שאדם יביא לעצמו ביזיונות ולעג, זה לא משנה לו.
הוא לא מתבלבל מהאמונה, הוא כל כך חזק באמונה, שזה הכי טוב שלו, גם שעומדים צוחקים לו מול הפנים, ולא, כל שכן שהוא מחכה שמישהו ייתן לו איזה כבוד, למה אין אותו? כל כך בטוח בעצמו, באמונה, שזה מה שהוא צריך לעשות, הוא שמח לצון השם, למה אין אותו? ההוא שצוחק זה בעיה של ההוא שצוחק, זה לא בעיה שלו, גם זה לא בלבל אותו מהאמונה, זה ככה אתה צריך להיות כל כך חזק באמונה, שמה שהוא עושה זה הכי טוב, לא יתבלבל מאף אחד. אף אחד. גם ששואלים עליו שאלות, כי בדרך כלל אדם בעצמו מתבלבל לבד. אולי אני לא בסדר, אולי זה יותר טוב, אולי ככה, אולי ככה, אולי בכלל אני טועה. זה בלבולים של חוסר אמונה. אתה צריך לדעת מה האמונה אומרת, מה צריכים לעשות, תעשה, וזהו, תשמח. לא יתבלבל. אם כבר הזכרנו את אלה שצוחקים עליו, כתוב בסיפור מעשיות, שהשיגו את אהבתם בו, והיו חושבים אותו למשוגע. ובאמת תגידו לי את האמת, הוא היה משוגע? גם לפי השכל של הנורמה, היה משוגע? תראה, בן אדם יגיע ועובד מתפרנס מהעבודה שלו, בגיעות קשות, קשיים גדולים. שלום בית, היה לו שלום בית מצוין. היה כל דבר מכבד אשתו, הוא מפאר אותה ומשבח אותה. הוא חי בלי חובות. הוא לא הזיק לאף אחד, תפס את הפינה שלו, עשה את העבודה שלו. אז איפה הוא משוגע? הוא רץ אחרי מישהו, לעג למישהו, צייר מישהו, למה משוגע? פה רואים את האמת, שאלה האנשים שצחקו עליו הם רחוקים מהאמת, שכל השמחה שלהם בכלל לא שמחה, זה לשמוח בזה שאני יותר טוב מהשני. פוס מישהו שלפי דעתו הוא יותר נמוך ממנו, ולדאוג לו, ויצחוק לו, ויתלוסס ממנו. זה מראה שהוא לא אמת. כי אם הוא היה אמת, הבן אדם, היה להפך, אומר, עד רבה, אני יש לי תנאים יותר טוב, יש לי מרצדס, ואני לא מגיע בכלל לשמחה, וזה הבן אדם הזה עם אופניים, בקושי זז, תראה איזה שמחה יש לו. אולי אני צריך באמת לחשוב, שאני טועה בדרך שלי. אולי. הייתי שם בגולן, אז אמרתי שם שיעור, גם היו חבר'ה מקיבוץ, אמרתי, בואו תהיו אמיתים, תהיו אמיתים, אל תרמו את עצמכם, לא תתרמו, לא תפחדק את עצמכם, אתם רואים, הפילוסופיה שלכם, התפיסת חיים שלכם, מביאה אתכם לאושר, לא, אתה לא שמח, אין לך שלום בית, לא הצלחת עם הילדים, אתה עם עצמך, אתה לא מסתדר עם עצמך בקיצור, אז אולי באמת הגיע הזמן שתחליט, שאני, הפילוסופיה שלי והדרך שלי לא הביאה אותי למה שאני צריך לעבור. אז אולי, אולי, תחפש משהו אחר, תהיה אמיתי. בזמן רבי נחמן ברסלב, היה איזה יהודי פשוט, קראו לו נחמן שוסטר. היהודי הפשוט הזה הגיע לרבנו, התקרב לרבנו נחמן ברסלב. ידוע שאצל רבנו מה מקבלים? לב, לב בשר. ברסלב זה אותיות לב בשר. פתאום, היום, אתמול שמעתי חידוש נפלא על לב בשר. הרי לב בשר כותבים זה עם סין, עם שין, שין שהיא סין. וברסלב כותבים סמך. איך? כמה אם תעשה חשבון, כמה הפרש בין השין, שהיא 300, לסמך. סמך זה 60. כמה הפרש? יודעים חשבון פה, 240. כמה גימטריה של המלאק? 240. כשאתה מוריד מהברסלב, עם לב בשר, עם השין, סין, אתה מוריד מי אותה עמלק, נהיה ברסלב עם סמך. אתה עושה מוציא את העמלק, שזה 240 שהפרש, נהיה ברסלב. בכל אופן, אז ברסלב זה לב בשר. היהודי הפשוט הזה, קיבל אצל רבנו לב, טוב, חזר לעיר שלו, ושם, בזמנם היו בישיבות נפתחות בחצות לילה, באים בחצות לילה ללמוד תורה. היו שם ישיבה של תלמידי חכמים, ישבו ללמוד תורה, כרגיל, בחצות לילה, פתאום שומעים, בעזרת נשים, מישהו בוכה. אז עלו, רואים, יהודי הפשוט הזה, שלא יודע לקרוא, בוכה כעת מאוד, איזה בחיות, איזה בחיות, איזה התעוררות. הוא גם קורא את התיקון הצות עם טעויות. פרק קופלמתת קורא איזה קלות למנצח. קופלמזן, קלז, קלויז, לנהלות בבין. קיצר. הוא לא יודע, הוא אומר פילה פה, חצי שם, לא יודע מה שהוא אומר, אבל בדמעות. אז שחקו ממנו.
כי הוא לא אומר, אתה בוכה, ואתה לא יודע מה שאתה אומר בכלל. ואז הוא אמר להם, אתם צוחקים עליי. לכם לא חסר בית מקדש, אבל לי חסר בית מקדש. הרב שלהם, שמע מה, הוא עלה בעצמו, ראה שהוא בוכה, אמר לו, איפה קיבלת את הלב הזה? אמר לו, צייר בן אמר בזמן, אמר, צייר בן אמר בזמן, הלך עם עגלות עגלות לרבנו להתקרב אליו, כי היה לו נקודת אמת לרב שלהם. אלה שצחקו ממנו, לא היה לו נקודת אמת. כי אם היה לו נקודת אמת, הם מסתכלים, אני עם כל הלימוד שלי, ואין לי את הלב הזה, אני, לב אבן יש לי. תראה בן אדם עם לב בשר, תראה בן אדם שיכול לבכות ככה. מה, אני צריך לצחוק ממנו? צריך להתבונן, להתעורר. הרב שלהם שהאיש אמת, כן תעורר. אם יש כזה רבי שיכול, בן אדם פשוט, להכניס בו כזה לב, אז בן אדם שהוא למדן, מה יעשה ממנו? אותו דבר עניין של הטעם. אותם אנשים שבאות להוסס ממנו, אנשים חוקים מהאמת מתחת הריחוק. כי אם היה להם נקודת אמת, היו אומרים, שמע, הבן אדם הזה, תראה איזה שלמות יש לו. יש שם הפינה שלו, עובד קשה, שלום בית, בלי חובות או היי, ושמח, שמח בחלקו, שמח בעשי אדם, אתה בא, סימא שיש פה איזה נקודת אמת, שאני לא יודע איך להשיג אותה. אני צריך לצחוק ממנו, הוא צריך לצחוק ממני. הוא לא יצחק ממך, הוא איש אמת, הוא לא מסתכל על אף אחד. כאן מסבירים, הרבה אנשים שפעמים צוחקים ממישהו, מה אתה צוחק ממישהו? אולי אתה טועה, תתבונן טוב, מה אתה צוחק? לכן בכלל לצחוק על השני, זה פסול תמיד. וכל שכש, זה רק שפסול, זה מראה שאתה בכלל לא אוחז באמת. לא אוחז באמת. אז הטעם הזה שהוא היה כזה בעל אמונה בשלמות, שמח, כי הוא, אפילו שהיה לו חיסרון נורא, שכן נמוך פשוט, זה חיסרון נורא. אבל הוא ימין, זה השלמות שלי. הוא שמח עם זה. הוא לא התבלבל. גם שהיה לו ויכוח עם החכם, הרי אתה אמר לחכם, שמע, אתה לא יכול להגיע לדרגה שלי. אמר לו, שמע, אתה לא יכול להגיע לדרגה שלי. מה תגיד? אמרו, אתה חכם ומוצלח ודוקטור והכל, אבל אתה לא יכול להגיע לדרגה שלי. אז החכם צחק ממנו. דרגה שלך, אתה משוגע. אם הוא יתחלק, הוא יפול על הראש, אז הוא יהיה כמור. ככה אמר לו. אתה שתבוא על שלי? זה בלתי אפשרי. מה ענה לו אתם? אמר לו, אצל השם הכל אפשר, ויכול להיות כערף עין. פעלתי לשם שיעיר בליבי את הפירוש, את הפנימיות של התשובה הזו. היום השם יעיר בליבי את הפירוש, הפנימיות של התשובה הזו. מה אמר לו? קודם כל, אתה כביכול בא להגיד לי שאתה יותר טוב ממני, אתה לא יותר טוב ממני, ואני לא יותר טוב ממך. כל אחד זה לפי התיקון שלו. לפי התיקון שלו. לכן, אני מלא שמחה, לא חסר לי כלום. ותדע לך, שאם השם רוצה, הרגע הזה הוא יעשה אותי כמוך. אצל השם הכל אפשר, יכול להיות כאלף עין השנייה הזאת יכול לעשות אותי כמוך. ואם הוא לא עושה אותי, סימן שהטוב בשבילי שלא יהיה כמוך. ככה השם הסביר לי היום. אדמה, לא שאני פעם יהיה כמוך, בכלל לא, זה לא היה של מיכל. אם השם רוצה, יכול להיות השנייה שיעשה אותי כמוך. מה? השם כל יכול, נכון? יכול לעשות, חיס בי עכשיו שנייה הזאת חוכמה, הכל, שנייה, הכל. ואם הוא לא עושה אותי, כל שנייה יכול לעשות אותי, כל דבר בדבר, כי הוא כל יכול. אם הוא לא עושה אותי, הוא עושה אותי דווקא ככה, עם שכן אמור פשוט, זה הכי טוב בשבילי. זה התשובה שענה לו, שאין אצלי שום חיסרון. כי אם היה מגיש חיסרון, אין נופל מהשמחה שלו. אם מגיש, לא, אתה יותר טוב ממני, ואני צריך להיות כמוך, כבר אין נופל מהשמחה שלו. כי זה חוסר אמונה. השם עושה אותי ככה, זה טוב יותר בשבילי. מצוין בשבילי. יכול להיות כאף העין. אז יוצא שנחדד את הנקודה הזאת. השמחה זה אמונה. אמונה שאני צריך להאמין שמה שקורה איתו בשנייה הזאת, זה הכי טוב בשבילו. אם הוא לא מגיע לנקודת האמונה הזאת, הוא לא יכול להתקדם. במה הוא יתקדם? בכפירה? הוא לא יכול להתקדם בכפירה. אם אין לו אמונה, הוא לא יכול להתקדם. הוא לא יכול להתקדם מתוך כפירה. הוא לא יכול לעלות מתוך כפירה. הוא לא. כשהתקדם הוא צריך לחיות באמונה. אמונה שהרגע הזה זה הכי טוב שלי. כל מה שקורה איתי. הכל, באלף עטף, הכל. האישה, הילדים, הפרנסה,
הבריאות, הכל, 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 הכל. זה הכי טוב שלי. עכשיו היא פה, שמח ורוקד עם הנעל המשולשת. מה זה? עם החסרונות שלי. נעל המשולשת פשוט אדם רוקד עם החסרונות שלו. שהוא שמח ורוקד עם החסרונות שלו. מודה לשם, כי הוא מבין, אין זה מה זה. עכשיו הוא מחפש, עכשיו הוא רוצה לעבוד את השם. הדבר הזה מה זה מרמז לו, והדבר הזה מה מעורר אותו, הנקודה הזאת מעוררת אותו, שהוא צריך לעבוד בתפילה על הדבר הזה, הדבר הזה מה מעורר אותו, שצריך לעשות תשובה על הדבר הזה, זה עובד השם, שמח. אין לו שום הרגשה שמשהו לא בסדר. יש לו תיקון המשפט. פרושו תיקון המשפט, השם, אין לו טעות במשפט שלו. זה פרושו תיקון המשפט. שהשם אין לו שום טעות במשפט שלו. שם צדיק וישתנו, צורי ולעולה טובו, שאתה צדיק על כל הבא עליי, אמת עשתם נושעתי. והאמת הוא, שפרושו הכל מדויק פה, אין פה שום טעות. זה השכל של השמחה. עכשיו צריכים להתפלל על זה. לחזור על זה, להתפלל על זה, משהו, תן לי אמונה, שהכל בסדר. קודם, לפני שמבקשים משהו, צריך לבקש אמונה. תן לי אמונה שכל מה שקורה איתי מדויק בסדר, הכי טוב שלי. רק התנאים האלה, קודם כל, לפני שאני מבקש לתקן משהו, צריך להאמין שזה הכי טוב בשבילי. קודם כל, תן לי אמונה שהכל מדויק. אין פה טעות. סתם, מישהו היה אצלי השבוע, אמר לי שיש לו אישה קשה מאוד. אמרתי לו, תראה, אני אומר לך, אם אתה מאמין לי, שאני קצת מבין משהו בעולם הזה, משהו, תפעת באמונה, יש לי איזה הבנה באמונה, תדע לך, אתה צריך להודות על זה איזה 10 דקות ביום שיש לך אישה קשה. הוא בא להתלולל אליי, כי הוא יכול שאני אבין אותו, ואני יצאתי עליו, יצאתי עליו, עד מדינה יצאתי עליו. עד מדינה יצאתי עליו. וזה אני אומר לו, תשמע, זה הכי טוב שלך, מה הכי טוב שלי? אני בא לספר לך את מערת נפשית, צערת נפשית, בעייתי, אישה קשה מאוד, לא מבטלת לי כלום. ואתה בא להגיד לי שזה הכי טוב שלי? מה תשמע? אם אתה מאמין, אתה באמת מחשיב אותי, יש לי קצת הבנה באמונה, קצת. אני אסביר לך, ואתה צריך להודות לשם. למה? כי עם האישה הזאת אתה יכול להגיע לתיקון שלך. כי לא אין לך ברירה, אתה חייב ללכת בגן השלום בדויק, תסתה, קבל על המקום. אז מצוין. והשבוע היה לי סיפור להפוך. בא לי מישהו שממש אומר, מה שאשתו לא אומרת לו כלום, וכמובן שמסכנה אשתו עובדת איתו גהנה גהנום, כי הוא באמת רשם רושע. כי הוא ממש לא מתייחס אליה, לא משתתף אותה בכלום, היא לא יודעת מה הולך איתו, בקיצור, עושה לה את המוות. אמרתי לו, תשמע, השם שונא אותך. כן? אמר, למה? אמרתי, כי השם נתן לך אישה שהיא שותקת וסובלת הכל. אם השם היה אוהב אותך, נתן לך אישה, היא לא הייתה מילימטר מבטלת לך. ואז היית חוזר בתשובה, תראה איזה רשע אתה. איזה רשע אתה. איך אתה מצייר את האישה הזאת? אני לא מפרט. כל העניינים הקשים שהוא עושה, איזה רשע אתה. אם השם היה אוהב אותך, הם הוכיח אותך. הוא אוהב אותך למקום. ממש השבוע היה לי שני קצוות. ועוד סיפור היה לי, מישהו מבוגר בין, אדם, מעריך בערך, קרוב ל-60. הוא אומר לי, תשמע, כל השנים היה לשלום בית, וזה, ומה? בערב שבת, לא, מה, אשתי כבר, שני זקנים, כבר יש לנו חדים, עוד מעט, נינים יש לנו. ואנחנו חיים בשלום, והכל בסדר. והיא רבה איתי, על מה? שאני לא אמרתי לה שילב שעה, חלוק יפה. אמרתי, תדע לך, שאישה, עד 120 שנה, לא פחות, לא דקה פחות, היא צריכה תשומת לב, בכבוד. את לא חושב שהיא הזדקנה, והיא כבר, ומה חשבתי שהיא יודעת שאני אוהבת? לא. עד 120 שנה, היא זקוקה לכל מה שכתוב בגן השלום. אהבה, בכבוד, בתשומת לב, לשים אליו אליה, ולא... להיות ערניים, עד 120 שנה, לא פחות. אל תשלי את עצמך שאולי עכשיו כבר לא, כבר בסדר, הכל בסדר ביניכם, לא. הבסדר שאתה תתן את הכבוד, ותשים את תשומת לב, ותכבד אותה, ותשבח אותה, ותשים לב לכל דבר שהיא עושה. כן, זה בסדר, זה בסדר. אתה עכשיו רוצה להיות בסדר בלי, זה לא בסדר. אתה צריך לדעת מה זה אישה, זה אישה. בכל אנשים אותו דבר. למה שמעשה ככה את האנשים? שהבעלים
יהיה להם קצת לב, קצת, קצת לב. הבעלים יהיה להם קצת רגישות, לא רק אנוכיות, אני ואני ואני, שידעו שיש עוד מישהו בעולם. זה שעושה אנשים ככה, כי אף אחד לא יכול להוכיח את הבן אדם, רק אשתו. שבוע שמעתי סיפור חזק מאוד על גן השלום. שני סיפורים חזקים מאוד. מעניין, שניהם היו ביום ראשון. זה שהסיע אותי, לחרמון, להגיד שם שיעור, אז זה בחור שקצת, קצת מבוגר, שתעכב לו הזיווג. אתם יודעים שאנחנו כבר אמרנו לכמה בחורים, תגמור גן השלום, תמצא את הזיווג שלך. אז גם לא אמרנו, תגמור גן השלום, הוא מסיע אותי מדי פעם. אז אמרתי לו, תגמור גן השלום, תמצא את הזיווג שלך. אז השבוע שהוא הסיע אותי, הוא מספר לי את הנס, כן, הוא עם הזיווג, עוד מעט מתחתן, יש להם כבר תאריך, ברוך השם. הוא אומר לי, גם אז גן השלום, הציעו לי שידוך. באיזה שידוך? הוא אומר, בחורה שהייתי איתה פעם, והיא לא רצתה אותי בשום פנים אופן. ועכשיו הציעו לה, אחרי שגם את גן השלום, ואמרו לה, לא, הוא השתנה בזה, בדיעבד הסכימה לפגוש אותו, וראית שהוא השתנה. הרב שלה אומר לה, תגידי לי, הרי אמרת אז ככה וככה וזה, עכשיו מה קרה? אמרה, השתנה. מה הוא עשה שהשתנה? קרא ספר. אמרה, תגידי, את נורמלית? ספר יכול לשנות בן אדם? אמרה, כן. איזה ספר בגן השלום? תביא לי את הספר. קיצור, הביאה לו את הספר, אני דיברתי עם הרב הזה בנסיעה שנסעתי, והוא ביקש ממנו, אומר לי, גם אני השתניתי עם הספר הזה. הרב אמר לי, גם אני השתניתי. היה לי הרבה ויכוחים אשתי, והרבה דברים שלא הבנתי אותם. אין, נגמרו, הכל נגמר, נהיה בסדר בבית. אחרי כל בחור שיוצא להתחתן, נגמור גן השלום, נמצא את הזיווג שלו. כל הנשואים עושים רע, גם מי שיש לו, חושב שיש לו שלום בית, דיוק סיפה לי, שהוא נתן בגן השלום למישהו, שהוא גר בלחסים, אברך, שחשב שיש לו שלום בית כל ימי חייו, קיבל בגן השלום, הבין שהוא איפה הוא ואיפה שלום בית, לקחת אשתו למלון, ראש בראש, כל השבת רק ביקש מן הסליחה על מה שציירו אותה כל החיים שלה. והיום שמעתי סיפור חזק מאוד. מישהו שהוא נשב אחד מהצדיקים הגדולים בדור שלנו, ורק בגלל שהוא צדיק נסתר, אז עשו לנו לפרסם את השם שלו. והוא אמר שלא היה לקשבוכו נחת רוח הרבה הרבה שנים, כמו מה שנתתי שיצא גן השלום בעולם. ממש צריכים להפיץ אותו, לפרסם אותו, כי זה ממש ספר של הצלת הדור. וכל גבר שלומד גן השלום, לא נהיה לו שלום בית, הוא לא גבר, תדעו לכם את זה. אני אותם עליו שהוא לא גבר. מוכן ללכת איתו לדין תורה, שאני הוכיח לו שהוא לא גבר. לדין תורה מוכן ללכת איתו. להוכיח לו שהוא לא גבר. כי אם הוא היה גבר, היה משתנה לו, נהיה שלום בית. לא יכול להיות, קראת גן השלום, אומר לך שלום בית, אתה לא גבר. כנראה שאתה נקבה, ואתה רוצה שעדיין אשתך תכבד אותך, וזה בקיצור, אתה נקבה, בקיצור, מה זה משנה. אי אפשר להגיד את כל ה... אתה רוצה, תבוא איתי לדין תורה, אני אוכיח לך בדין שאתה נקבה. שזה מרחים שיהיה לך בנים זכרים, כי יש הרבה נקבות, יש הרבה בנים נקבות. אם אתה זכר, אתה גבר, גן שלום צריך לשנות לך את כל השלום בית. אתה לוקח את זה ואתה מבין שזה התפקיד שלך, ואתה עושה ונהיה לך שלום בית. אתה לא יהיה לך שלום בית, אתה לא גבר. תלך, תתגייר. מה אני אגיד לו? אין לי מה להגיד לו. אם יש לכם איזה יצא, תגידו לי. אם הוא לא גבר, מה אני יכול לעשות? אין לי מה לעשות. אז בכל אופן, מה שצריכים לתפוס העניין הזה של השמחה היום, שזה האמונה, אז רבנו כותב ככה, שהטעם הזה, שדיברנו עליו, שהוא היה ממש מרגיש, ממש, היה לו כזה מין תמימות, אמונה כזאת חזקה מאוד, שהוא הרגיש ממש, שלא עשה לו כלום, למרות כל העניות שלו. הרגיש בלחם, במים, את כל הטעמים. כי הוא שמע, אמר, זה מה שהשם רוצה שאני אוכל? זה הכי טוב בשבילי. לא הרגיש חסר, אם אדם מרגיש חסר, זה חוסר אמונה. אומר רב נתן כותב בלקוטי הלכות, כי באמת יכולים להרגיש בלחם טעם כל המאכלים שכלולים בו, כמו שגם באנשים הגסים,
יש מתענגים מאכילת לחם מים יותר מהשרים שאוכלים מעדני מלאכים. אנשים פשוטים, לא תגיד איזה גאונים עובדי השם, אבל יש להם כזאת תמימות, מרגישים כזה תענוג בלחם מים, מה ששרים אוכלים, מה החנים הכי טובים, לא מרגישים. והם באמת בעלי כוח ובעלי קומה יותר מהשרים, אותם אנשים פשוטים האלה. מכל שכן בקדושת ישראל והתורה, שאם זה צדיקים שזכו להגיע, שיכולים להרגיל עצמו, להחיות את עצמו בלחם ומים, עד שירגיש בו כל הטעמים. כמו שמובן במעשה של החכם והתם, שעל כל מחל שרצה לאכול ציווה להביא לו חתיכת לחם, ושיבח מאוד המחל ההוא, כי הוא לא אוכלו ממש. כי באמת כן הדבר, שבלחם ונעלמים בו טעמי כל המאכלים, ואם ירצה יוכל להרגיש בו כל הטעמים של כל הפירות בכנן. וכן מובא בזוהר הקדוש, שצביעת האדם, מה שאדם שבע, תלוי ברצון שלו. כל תלוי ברצון שלו. כמו שכתוב בזוהר הקדוש, הוא אומר, הרצון של הצביעה, זה מה שמשפיע עליו. כן? זה מה שכתוב, שלא ניתנה תורה אלא לאוכלי המן. המן שחלו במדבר. כי המן היה בו כל הטעמים שרצה האדם. אבל אפילו עם כל זאת, היה להם בחירה. היו צדיקים שהרגישו את כל הטעמים במן, ושמחו עם המן, והיו מאושרים עם המן, ורקדו עם המן, והיו מרגישים כל מה שהם רוצים, כל הטעמים, ואכלו וזהו. שמחו בזה. היו מאושרים, שמחים. אבל הרשעים, ביזו את המן. בעצם מה הבאת לנו? איזה... כן, כי הם לא רצו להרגיש בו את כל הטעמים, ומה אמרו? נפשנו קצה בלחם הקלוקל. הכל באמת נאמר, ויענך, וירעיבך, ויחילך את המן. שלא ידעת, כתוב שם המאחיר, לך מן במדבר, מן ענותך ולמן נסותך. עוד כתוב גם כן, הנה אני ממתיר לכם לחם מן השמיים, מן הנסינו, הילך בתורתי אם לא. לכן עוד כמה פסוקים, נאמר שאכילת המן הייתה ניסיון. היינו, מה זה? אם הוא יאמין ולא יצא את התאוות, יגיד, אני צריך לאכול בשביל לחיות, יש לי אוכל שיש בו כל הויטמינים, כל מה שצריך, ויש בו גם כל טעמים. וזהו. או שהרשעים לא, הם אומרים לא, בזות המן, הוא לא, אנחנו רוצים לראות בעיניים שלנו את כל התאוות. ותאווה לעיניים, כל התאוות נמצאים בעיניים. מה זה המן? כולה, הכל נראה אותו דבר, מה זה מה שאני ארגיש? מה אכפת לי? רוצה לראות את התאוות בעיניים. זה מה שחכמינו אמרו, אינו דומה רועב ואוכל ואינו רועב ואוכל. היינו שהחולקים על המן רצו שיראו דייקה בעיניהם, והמאכלים מוכנים סודרים לפניהם, לא אוכלם, לא רצו לאכול המן ברצון טוב, להרגיש בו כל הטעמים. מאחר שלא רצו להרגיש, ודאי לא הרגישו. זה שהכל לפי הבחירה של הבן אדם. אם אדם לא מרגיש טעם בכל בלחם, כי הוא לא רוצה. הוא רוצה את התאוות. אף אחד לא צריך לשאוף שיהיה לו. כל נקודה, אם אדם, השם נותן לך לחם, אתה צריך לשמח בלחם. לא להגיש שחס לך כלום. מה שהשם נותן לך. תשמח עם מה שהשם נותן לך. תאמין שזה הכי טוב שלך. כן, העניין הזה של השמחה גם במלבושים, גם במים, שהוא היה שמח במלבוש שלו, מאוד מאוד היה שמח במלבוש שלו. הוא לא התבלבל. כשאבינו כותב על מה שכתוב על יוסף הצדיק, ותתפסהו בבגדו, הרבה אנשים העצה תופס אותם בבגדים, מלביל אותם על הבגדים, לא, ומבלים את החיים שלהם על הבגדים. ואדם צריך להכתיב, אדם צריך לדעת שיתנהג עם האמונה, בכל נקודה בחיים להתנהג עם האמונה, כל נקודה בחיים. ולעבוד על זה. לעבוד על זה, לעבוד על זה שאדם יעבוד על האמונה, ילמד אמונה ויתפלל על אמונה, יבקש מה שבטר חיים עליי, תן לי אמונה, שהכל טוב. שאין פה שום טעות, אין לי, אתה צדיק על כל הבא עליי, והכי טוב שלי הכל. הכל טוב יהיה מה שעובר עליי. ואני צריך רק לחפש איך לעבוד אותך עם התנאים שאתה נותן לי. לעבוד אותך, לשמוח בך,
לשמוע מה שאתה נותן לי, להודות לך על הכל. תן לי אמונה פשוטה, תן לי את האמונה הזאת. זה העיקר, זה האמונה. תמיד אנחנו אומרים לכם שכל הבעיות של אדם זה רק שיש חסר לו אמונה. אז זה צריך לבקש עוד פעם אמונה, תן לי אמונה, תרחם עליי. אין רע בעולם, הכל טוב, השם מניק את העולם בטוב. השם יגאל אותנו, השם יביא לנו הכל, אין לנו מה לדאוג, אנחנו בידיים טובות. לא צריך לקלל את אף אחד, לא לסנות אף אחד, לא להתבלבל מאף אחד, לא ליפול לשום פוליטיקה, לשום שטויות הכל. אנחנו בידיים של השם, לא לראות כלום חוץ מאת השם. לא ליפול לשום פוליטיקה, שום בלבולים. שום דבר, רק לראות את השם, רק לראות את השם. וכל מה שעובר לך לראות את השם בך. רק לראות את השם. לשמוח במה שהשם עובר, מעביר אותנו, ואנחנו בידיים טובות. אין בכלליות ואין בפרטיות. אין לנו מה לדאוג. רק שאלנו רק להודות לשם. להודות, להלל את השם. טוב להודות לשם, טוב להודות לשם. זמר לשמחה עליון. טוב להודות לשם, להודות לשם. זמר לשמחה עליון. גיד מהבוקר, מהבוקר הזה, מונתך בלילות. אגיד בבוקר, בבוקר הזה, ונעתך בלילות. טוב להודות לשם, טוב להודות לשם, זמר לשמחה עליון. טוב להודות לשם, הודות לשם, זמר לשמחה עליון. אגיד בבוקר, בבוקר הזה, נעתך בלילות. אגיד בבוקר, בבוקר, אז תכף, חבלילות. יהי רצון שכולנו נזכה ללכת בדרך של הטעם, לחק מהדרך של החכם שהוא היה כולו כפירות, לא היה אף פעם רוצה, לא היה אף פעם שמח, כל הזמן רק התגאה, הלך עם גאווה וכפירה, כפירה. גאווה זה תוצאה של כפירה, הכל זה כפירה. יש או אמונה או כפירה. או גיהנום. אז לכן באמת נזכה כולנו ללכת באמונה ולהתנהג באמונה ולהסתבע שמו.